ערב טוב, אשר מכיכר הבימה, התוכנית ריקלין ושוט, היום מצטער רק עם ושוט. אנחנו השוט, כן. כן, יחד איתי נמצא נועם פתחי. אהלן, מעניין לי מה שלומך? קורה, מרגיש רדיו, רק פחות נראים טוב, אני מבין. למה באת עם ג'קט והוצאת אותי הפרחח של התוכנית? קודם כל באתי גם עם ג'קט ובאתי רחוב על אופניים, אז אנשים בדרך חשבו שאני דוב חנין, נוסע על אופניים עם ג'קטים. אבל כיף, כיף שדר. זו פעם ראשונה שאנחנו מנחים תוכנית ביחד. בטלוויזיה. בטלוויזיה, כן. צריך להגיד גם, הכי קרוב שאני ופתחי נגיע לתיאטרון, בכל זאת כיכר הבימה. במה אתה רוצה שנתחיל? אני מריח משהו, ותגיד לי, אתה מריח את אותו ריח. כשאתה מריח משהו זה תמיד בחירות. נכון, אני מריח תמיד בחירות, ותמיד הריח הזה באוויר. ראיון עם המון כותרות של בנימין נתניהו ברדיו גלי ישראל, עם האמירה הדי, שנקרא, נחרצת. אני לא יודע אם בנט הוא ימין או שמאל, צריך לראות באיזה יום. הצביע ליאיר לפיד. יש גם... בוא נקריא את זה, ראש הממשלה. אני לא יודע אם בנט הוא ימין או שמאל, תלוי באיזה יום שואלים, זה גם תלוי, יש שם את סמוטריץ' שלא הצביע בעד לפיד, בנט כן הצביע. כן, פתחי, רגע, כמקורב לממלכה, אני שואל אותך אם זה הקו. בלב, בלב, רק בלב. זה הקו החשוב. כן, אני חושב שהתחלנו את קמפיין הבחירות, כולם יודעים שיש בחירות, כבר הליכוד מצהיר בעצם שהרוטציה לא תתקיים. ולכן הולכים לבחירות. אני חושב שגם ראש הממשלה במומנטום טוב, אחרי שנת קורונה קשה מאוד. כן, הוא בזון עם החיסונים, עוד מעט נדבר גם על העניין הזה. אתה יודע, אני חושב שאתה יודע, הסקר האחרון... אבל נראה לך שאנשים קונים את זה, לא יודעים אם ימינה היא ימין או שמאל? לא, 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 אני לא חושב שזה רלוונטי. אני חושב שהוא אמר גם עוד דבר, שבנט הצביע בעד לפיד, אף אחד לא קונה את זה, אבל ראש הממשלה, אתה יודע, מתחיל את קמפיין הבחירות שלו, וראיתי סקר של גיאוקרטוגרפיה עכשיו שנותן לימין 70 מנדטים. אני חושב שזה מה שחשוב. בנט, נכון לסקר הזה, 3 מנדטים מאחורי נתניהו, אבל זה לא יישאר כך, כי בסוף במדינת ישראל הציבור בוחר ראש הממשלה. ויש רק מועמד אחד היום, אני חושב, באמת, ככה, עם שיעור הקומה, עם הניסיון, כן, יושב אולי, על זה אולי חזק זה, מאוד. אולי זה קצת יותר קשה, כשהמועמד הזה, שהוא באמת המועמד המוביל, אין מה להגיד, צריך להתמודד מול ימין בבחירות. כי אתה יודע, גנץ ויאיר לפיד, זה קל, זה, אתה יודע, המסרים כותבים את עצמם. פתאום כשאתה מגיע להתמודד עם מפלגה שמנסה לאתגר איתך מימין, אולי זה מוציא קצת דברים שיותר בעייתי להגיד. נכון, אבל קודם כל הבייס של נתניהו הוא בייס מאוד מאוד חזק, אליו אני מעריך התווספו אנשים שבסוף כן בוחרים ראש ממשלה במדינת ישראל, ככה היינו בסבבים האחרונים, והפעם זה יהיה קל מתמיד. אני חושב שבסוף... אתה כבר הכרעת, אני מבין. כן, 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 אני חושב שנתניהו גם במומנטום טוב, חודשיים, לפני חודשיים הייתי מדבר איתך. נועם פתחי, זה יהיה קל מתמיד, אני גוזר את זה. תראה, לגוש הימין, אם אתה רואה 70 מנדטים לגוש הימין היום בסקרים, זו תוצאה טובה מאוד, היית מתפלל לזה בבחירות האחרונות. כן, טוב. כן, בנט ירד במנדטים, עדיין יהיה חזק מאוד, תוקם פה ממשלת ימין, אין אופציה אחרת, אני לא רואה. כל מה שהשמאל משקיע בו, שזה הפגנות, יש אנשים שמחכים בחוץ. מנהיגים אין להם יותר, אתה יודע, יאיר לפיד זה 15 מנדטים. זה יהיה המשחק, זה יהיה משחק בין נתניהו לבנט, ובסוף יכריע לדעתי מי העם רוצה שיהיה פה ראש ממשלה. טוב, הסיבה לדעתי שנתניהו בקו הזה של... אתה יודע, רעיון של נתניהו זה לא קורה כל יום. הוא מרגיש שהוא בזון, ויש סיבה. אני חושב שהסיבה, תסכים איתי, החיסונים, נכון? כן, החיסון נותן תקווה. טראמפ היה מתפלל שהשתי הודעות האלה יהיו לפני הבחירות בארצות הברית. נכון, בלי חיסון, אגב, שני חיסונים כבר לא, נתניהו לא היה נותן רעיון ומשחרר כאלה פצצות של שנותנים בבחירות. כן, רואים את הסוף, רואים את האור בקצה המנהרה. אני חושב שמגיע גם לעם ישראל, גם לראש הממשלה, שבניגוד לטראמפ שהעלית פה בתוך הקורונה, עוסק באיזה ימים כלילות, אנחנו יודעים את זה, לא תמיד מצליח. עוד מעט נדבר עם מישהו שחושב שהאופן שבו הוא עוסק בו הוא קצת פחות טוב. לא תמיד מצליח, לא צריך להישמע כמו מעריץ נילב, אבל לא תמיד מצליח, לא תמיד ההחלטות היו נכונות, אבל בסוף, בשורה התחתונה, לסיכום,
מנהיג שלקח את הנושא הזה מאוד מאוד ברצינות. אני רוצה לדבר איתך, אתה יודע, היום הוא התייחס גם לאמירה של חמוצים, אתה זוכר את האמירה ההיסטורית ההיא של חמוצים? הוא הסביר, אני התכוונתי לפרשנים באולפנים, שלא משנה מה אני עושה, אומרים שזה גרוע, ותשמע, אני מכיר מתנגדי חיסונים, אני הכרתי בימים האחרונים חמוצי חיסונים. בוא ננסה לראות כמה מהתגובות להודעה של מודרנה. אני מזכיר לך את הביקורת על נתניהו שלא חתם עם פייזר בזמן והלך על מודרנה. יריב אופנהיימר כותב, נתניהו לא משלם בעצמו על החיסונים, במקרה הטוב הוא הסוכן שלנו, סוכן די גרוע שימר על החברות הלא נכונות, ועכשיו מתחנן לעסקה יקרה שלא מבטיחה חיסון. צריך להגיד שזה ציוץ מלפני שלושה ימים, זה לא ציוץ מהיום. זאת אומרת, זה היה ציוץ מלפני מודרנה, אבל זה רק מראה לך, אחרי ההודעה למודרנה, שהם סתם יורים באוויר כל מיני ציוצי ייאוש כאלה, מנסים להכיר את האווירה, ובסוף זה מתהפך עליהם בדרך כלל. אז אני רוצה לאתגר אותך. כן, זה ציוץ, האמת שהוא קשור למשהו אחר, יאיר גולן, נדבר עליו בהמשך. אני רוצה להמשיך לדבר איתך על החיסונים. גם זהבה גלאון, היא בעצם מצייצת, קולטים כמה כסף ישראל הולכת לשלם לפייזר על חיסון שכבר יש לנו הסכם חתום עם מודרנה עליו. פייזר בטח ידעו שמודרנה יוצאים עם החיסון ועשו על ראש הממשלה סיבוב מטורף וסחטו לו את המיץ עד הסוף בדיוק שנייה לפני שאין להם כבר שום מינוף. תראה, כל העניין של החיסונים הרי זה אימור, זה, אתה יודע, בלפני שנה כשאנשים אימרו על חברות לא ידעו בדיוק מי תצליח, נכון. מי לא. המהירות שבה אני חושב אנשים שמעולם, קוטלים פה אימור. אני חושב שאתה יודע, את הדברים מהסגנון הזה ראינו בהסכמי השלום וישר הלכו על מטוסי F-35, שם ראינו ציוצים ועוד יכולת לבוא להגיד, אוקיי, אני מאמין למי שמצאת. פה באמת היה מרווח של 4-5 ימים בין חברה שאתה באמת לא הימרת עליה, אבל עדיין הצלחת להשיג ממנה כמות של חיסונים, להתחייב כמובן בכסף, ושום דבר לא מבטיח לך אותם. וחמישה ימים אחרי זה, פרסום מאוד חיובי, החברה שישראל הימרה עליה, השקיעה בה, עם תוצאות יותר טובות, יותר טובות גם מבחינת היעילות. צריך להגיד, מבחינת זה לא סוף הניסוי, אבל כן, תוצאות כן, טובות. כן, כרגע, לא משנה, הכל מדובר כרגע. כל העולם מתייחס לכרגע, כן. וזה, אתה יודע, כשאתה מנהל ועליך האחריות והסמכות, אתה יודע, עם זה אז אתה מתמודד. אבל ופה ראית בחמישה ימים איך באמת עובדת תעשיית החמוצים, לרוץ ולצייץ, לרוץ ולהתבאס, ותמיד מוצאים את הזווית. אז חכה, אתה יודע, דעתך, אני יודע, ליריב אופנהיימר וזהבה גלאון מובנת לי וברורה, אבל יש מישהו שקצת הפתיע אותי שקראתי איזושהי התייחסות שלו לחיסונים, קראתי ציטוט, אני לא אתייחס, אני לא אתחסן, זה חיסון שהושג באמצעות לחצים פוליטיים. אני שמח להציג את האורח הראשון שלנו, יו"ר מפלגת זהות, משה פייגלין. ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב, אני מקווה שאתה לא מצרף אותי לחבילת החמוצים. למה אתה חמוץ חיסון, מר פייגלין? אני לא חמוץ חיסון. תשמע, אני פשוט מבין שכנראה לא יהיה בו צורך. משתי סיבות. זאת אומרת? בני ברק למשל, כבר מחוסנת. נכון? חיסוני העדר, אתה מתכוון על חיסון העדר שקורה. אני יודע. אתה יודע, אתה יודע, בעוד חודשיים יכול להיות שאני אשב איתך פה ויהיה גל שני בבני ברק ותגיד לי משהו אחר. נכון לרגע זה, כל המדינות שלא עשו סגר בכלל, כן. אוקיי, נמצאות במצב הרבה הרבה יותר טוב מכל המדינות שכן עשו סגר. זה לא מדויק, זה מדויק במדינות דמוקרטיות, כי במדינות דמוקרטיות תן לי דוגמאות. שוודיה, יפן. שוודיה אני רואה עלייה גדולה באחוז התחלואה. לא נכון. מה לא? לא נכון. מאומצים הרבה יותר. שוודיה באופן יחסי כבר נמצאת באותו מצב שבו אתה נמצא עכשיו, שבו מדינת ישראל נמצאת עכשיו בלי שום סגר, להזכירך. הילדים שם כולם הולכים לבית הספר, העסקים כולם פתוחים. זה שאומרים שבשוודיה לא היה סגר, זה קצת עיוות של העובדות. זימי, תקשיב. בוא לא, אתה יודע, בדיונים הללו, אני כבר מנוסה לצערי בדיונים הללו, אתה מתחיל להמיס נתונים, אתה שמעת איזה משהו, ומישהו אחר זמן. גם אתה עשית את זה הרגע. גם אתה עשית את זה הרגע. בוא נתייחס למשהו מאוד ברור. אני אומר לך דבר פשוט. דבר פשוט. קח את הממוצע של כל המדינות שעשו סגר. לעומת המדינה של מיעוט המדינות, הרבה פחות מדינות שלא עשו סגר. תערבב את הכל פה, תערבב את הכל שם. אתה רוצה רק דמוקרטיות, אתה רוצה גלום דמוקרטיות, אתה רוצה רק את השבל. לא, אני רוצה. בכל חיתוך שלא תעשה. אני רוצה שתענה לי איך עולם שלם מחכה לחיסון. נגיד, הוצאת את שוודן, ורק בכל חיתוך שלא תעשה, מי שלא עשה סגר ולא נקט באותה קונספציה של ביבי בנט, אני שם את שני
שניהם באותו סיר, כי זה בדיוק אותה, כי זה בדיוק אותה קונספציה, סגרים, הגבלות, כל כל זה. מה התוצאה? מספר המתים למיליון נפש פחות מרבע. מה פחות מרבע? לא הבנתי, רגע, שנייה. זה שמי שעשה סגר, ומי שלא עשה סגר באותו מצב, אוקיי, לטענתך, אוקיי? רגע, זה עדיין לא אומר שהמצב לא גרוע. אני לא מבין, ארצות הברית לא עשתה סגר, אבל מספר המתים עולה. היא כן עשתה. מספר המתים עולה. אני אומר לך עכשיו נתון, תבדוק אותי, בכל חיתוך שהוא, אוקיי? קח את המדינות שפעלו על פי הקונספציה המקובלת, ואין לי שום טענות לנתניהו שהוא הלך על מה שמקובל בכל העולם, לפחות בשלב הראשון, עד שהנתונים יתבררו. עכשיו כבר יש לי טענות. והתברר לך שהקונספציה הזאת היא מצעד האיוולת הגדול ביותר בהיסטוריה האנושית. אבל תסביר לי איך ארצות הברית לא יושבת... אתה שואל אותי עכשיו על נתון בניו יורק מסוים, לא, בכלל, כל ארצות הברית... כל ארצות הברית, התחלואה עולה, מספר המתים עולה, מדינה שרוצה למנוע את זה. אגב, אני רק אזכיר שהאזורים באיטליה, שבהם היה את הגל הקשה ביותר בגל הראשון, עכשיו שוב חוזרים לגל מאוד קשה. תיאוריית חסינות העדר, שאתה מכוון אליה לבני ברק, היא לא כל כך... אבל רגע, שנייה. אבל לא דיברתי על סגר, שאלתי אותך על חיסון. אמרת, את החיסון אני לא לוקח, כי הוא סג מתוך לחצים פוליטיים. החיסון והקונספציה שבה אנחנו מטפלים במחלה הם היינו הך, זה חלק מאותו עניין. מה אומרים המדענים הגדולים והמשמעותיים ביותר בארץ, חוקרי המגפות המובילים ביותר בישראל, בעלי שם בינלאומי? אני אתן לך את השמות שלהם, האמיתיים, אני אפילו אומר האמיתיים, כי מי שמייעץ לנתניהו ולבנט אלו לא אנשי מגפות, אנשים מכובדים אקדמיים מעולים, ברובם אינם אנשי מגפות כלל, והם צפו את מה שאני עכשיו אומר מלכתחילה, אנשים שבנו את מודל היגיון בריא. מה שאני אומר, רבותיי, אל המגפה הזאת, אל הנגיף הזה, צריך להתייחס בכבוד. צריך ללמוד לחיות, להבין אותו, ולחיות לצידו. אתה לא יכול לגלוש גלים נגד כיוון הגלים. לא. זה מה שהם אומרים. איך זה קשור לחיסון? אני אסביר מיד. הנגיף הזה, הקורונה, יש לו תכונה מאוד מעניינת. הוא פוגע רק בזקנים, או כמעט רק בזקנים. הממוצע הגיל של האנשים שנפגעו בישראל מהנגיף הזה הוא 80. נכון. אוקיי. נכון, תמיד תביא לי עכשיו את הדוגמה של הצעיר שכן נפגע... לא, לא, אני אגיד לך שצעירים יכולים להדביק זקנים. הממוצע... או, יפה. אז לפתוח את כל המשק, לפתוח חתונות, לפתוח בתי ספר, לפתוח את כל החיים ולהרוג את הזקנים, אני לא מצליח להבין באמת מה האנד גיים שלך. החיתוך לא צריך להיות טריטוריאלי, אלא של גילאים ואוכלוסיות בסיכון. נווה אומר, אתה צריך לייצר חליפת הגנה מושלמת לאוכלוסיות שבסיכון, ופחות או יותר לשחרר את כל השאר. ארוחות שישי במדינת ישראל לא יהיו, אתה אומר, בשנים הבאות. הסיכון של ילד, שתבין, הסיכון של ילד מתחת לגיל 15 להידבק... איזו מדינה ניסתה את זה, אגב? או מנסה את זה בגל שני? יש מדינה, יש נתון? כן, כן, כן. שוודיה דוגמה טובה. הסיכון של... לא, תתן לי לסיים, כי אחרת אנשים יתקעו באמצע. תסיים, ואז אני חייב להספיק איתך עוד 20 שניות על משהו. של ילד מתחת לגיל 15 להידבק, להיפגע מהקורונה, הוא פחות או יותר כמו הסיכון לחטוף ברק. בסדר, יש סיכון שידביק את סבתא שלו. אז תחסן את סבתא שלו. אבל למה אתה צריך לסכן ילד? יכול להיות אבל שזה מה שיקרה. אבל למה אתה צריך לסכן ילד בחיסון שפותח תחת לחץ פוליטי, וזה מה שאמרתי. החיסון, הזמן שלוקח לפתח חיסון בדרך כלל הוא 10 שנים. החיסון הכי קצר שפותח עד היום הוא 4 שנים. לא, בסדר, אבל פייגלין, זה מה שיקרה. אוכלוסיות בסיכון, הם דילגו כאן. אני לעולם לא אקח חיסון שכזה. אתה רוצה לקחת? בבקשה. לא, תשובה. אני חייב שאלה לסיום, לצערי, אנחנו לא נספיק עוד דבר. יש בחירות באופק, אתה חי פוליטיקה, שאלה פשוטה, האם זהות תרוץ לבד שוב, או ששוב נמצא אותך בליכוד? יש גם אפשרויות. בקצרה, בקצרה. או באולפנים. יש גם אפשרויות אחרות, אני לא רוצה ל... אבל תן לי תשובה. התשובה היא שעוד לא החלטתי. עוד לא החלטת. אני אחליט כשיוכריזו בחירות. אולי זה לא הזמן להיכנס לבחירות, מדינה אחרי קורונה... אני מסכים איתך, אני אחליט כשיוכריזו בחירות, ואני לא אופתע, בוא נאמר כך, אם בסוף יתברר שכל הערכות הללו שבחירות אכן מעבר לאופק. משה פייגלין, תודה רבה לך. תתחסן אבל. ודאי שלא. יש לך נכדים. נו, אז מה? תתחסן. לא, בסדר, הוא יחסן את כל הזקנים. אני השתגעתי לדחוף לעצמי חומר כזה, שהחברה עצמה מסירה מעליה את כל האחריות לחומר. טוב, יהיה מעניין. משה פייגלין, יור זהו, תודה רבה לך. זה מעניין. כן. שם אפשר להתחיל. ועכשיו אנחנו עוברים לשיחה
די מרגשת, כן. אותי לפחות. יש לנו חבר'ה שידברו איתנו הישר מבחריין. אתה רוצה להגיד שלום? תקשיב, אני רק רציתי להגיד לך לפני שאנחנו אומרים שלום. דובאי, סליחה. דובאי, לאנשים בדובאי, כולם נוסעים, כולם מתכוננים לנסוע, כולם סגרו דילים וסגרו כל מיני גופי תקשורת שרוצים לדבר איתם, רק אנחנו נשארים בארץ. אז בוא נגיד ערב טוב, הישר מדובאי לבן דרור ימיני, ערב טוב, ולעמיד דרי, יור מילואימניקים בחזית, שזה נושא שנדבר עליו עוד מעט. ערב טוב לכם. חשבנו שאתם באבו דאבי, כי אנחנו דובאי. שוב, תחזור, בן דרור. חשבנו שאתם נמצאים פה בסביבה, באבו דאבי. כן, תסתכל אחורה, כמו שאומרים. כן, כן, כן. ברור, ברור, טעות שלי. מה אתם עושים שם, אגב? מה אנחנו עושים שם? עמית, תסביר אותה. אנחנו כאן עם משלחת של הארגון, של מילואימניקים בחזית, משלחת ראשונה של ארגון חברתי. עד עכשיו הגיעו לפה בעיקר אנשי עסקים כאלה. אנחנו ארגון הראשון החברתי שמגיע לפה. הגענו לפה עם חבר'ה ערבים ישראלים, נוצרים, בדואים, מוסלמים, דרוזים וכמובן יהודים, במטרה לבנות את הסכם השלום הזה מעבר למנהיגות שלנו ושל האמירטים שחתמה על הסכם, לבנות את הקשרים בשטח עם האנשים, לחשוב על מיזמים חברתיים כאלה ואחרים שיחברו בין שני העמים, ולא לחזור על שלום קר כמו שיש לנו שלום תזל בו, הוא חשוב והוא טוב, ירושלים, ירדן, אלא שיהיה פה שלום חם, רציני, אוהב, שיש בו באמת חיבור, פשוט אנחנו מקבלים פה אנרגיות מטורפות, חוויה בלתי... בן דרור, אני... שזאת תהיה החוויה שלנו כאן. בן דרור, אני רוצה לשאול אותך, אתה עוקב אחרי ארגוני שמאל וממשלות שתומכות בארגוני שמאל בכל העולם, יש שמאל בדובאי? לא, יש איזשהו... דובאי זה הרכב דמוגרפי מאוד מאוד מעניין, כי רוב האנשים כאן הם בעצם עובדים זרים ולא אזרחים. הרכבים פה הם משהו בשביל 15%. אבל המדינה מעניינת, המדינה מרתקת, כי אתה, למשל דוגמה, שהחבל שקצתם את התמונה, אתה נכנס לשם לשוק המזון, לשוק המרכזי של המקומיים, אתה רואה שם דגל של ענקי הכניסה, דגל שעשו מפירות גם. כלומר, תוצרת ישראלית, בואו וקנו, והם באים וקונים. וזה פשוט, כאילו, חלמנו פעם על מזרח חדש, הנה הוא רוקם עוד מגידים לנגד אלינו. אנשים פה עם אמפתיה אדירה. אני הרי מסתובב הרבה בקמפוסים בעולם, והאווירה שלהם היא הרבה מאוד פעמים עוינת. עוינת עד כדי אנטישמית לפעמים. ופתאום אתה מגיע למקום שבו אתה מקבל כל כך הרבה מטענים של אהבה ושל אהבה ושל איזה יופי שיש קשר, זה פשוט מרומם, אין לי מילה. עמית, מעניין אותי גם, מעניין אותי החיבור ביניכם. בן דרור, אתה כתבת את הספר תעשיית השקרים, באמת, על כל מה שמופץ על ישראל בעולם. עמית, אתה מייצג ארגון שבעצם לפחות בתחילה ריכז את רוב העבודה שלו במלחמה בארגונים כמו שוברים שתיקה, שמציגים את צהל בצורה מסוימת. אתה יודע, זה מעניין לי, איך מגיבים אליך שמה, בסוף את הארגון שהוא נקרא לו צהלי, הוא מדבר על צהל, הוא, אתה יודע, עם כל המשמעויות של זה בעולם הערבי. קודם כל, הזרוע שלנו כמובן בארץ עובדת סביב הפעילות של לוחמי צה"ל וכולי, אבל קודם כל, אגב, החיבור פה עם האמירטים, לא יודע אם הצופים יודעים, אבל האמירטים הם בדיוק כמו הישראלים, יש להם חוק שירות חובה, הם יודעים מה זה צבא, הם יודעים מה זה משמעת, יש להם הערכה גדולה לנושא הזה. אנחנו לא עוסקים פה בצה"ל, אנחנו לא עוסקים פה בלוחמים, אנחנו עוסקים יותר בהסברה הישראלית, כמו שאנחנו עושים בארצות הברית. אז זה ממש איזושהי זרוע נפרדת, בוא נגיד ככה, והפרויקט שאיתו אנחנו באים לפה זה פרויקט המיעוטים, חבר'ה שהם, שוב, מכל קשת הישראלית, ולהביא אותם לפה, כל המפגשים שאנחנו עושים הם בשפה הערבית בעיקר וכו', פשוט מחמם את הלב, לראות את התגובה של האמירטים, ובוא נגיד שגם נושאים, יש גם שאלות קשות שעולות, ואני יכול להגיד לך בעדינות שהאמירטים מנתחים את המזרח התיכון, את מדינת ישראל ואת הקונפליקט, מאוד מאוד דומה למה שפתחי וזימרי מנתחים אותו. אני ככה אגיד את זה ממעוף ככה. אז אוי ואבוי לנו, אני הייתי אומר, אוי ואבוי לנו. והבנו שחורף שם, נכון? 38 מעלות עכשיו? ממש, אגב, ממש לא. מזג האוויר פשוט נהדר, נפלא.
שתי מעלות יותר מישראל, אבל 30% פחות לחות, ככה שהתחושה היא פה נהדרת, מצוינת. לא זוכר שהזרנו, למרות שהלכנו פה ושם ברגל, אבל אווירה פשוט שקשה, עד שאתה לא נמצא פה אתה לא מבין את זה. אווירה פשוט מצוינת, קבלת פנים מצוינת, אילת גדולה עם מזג אוויר קצת יותר טוב. מרגש מאוד, בן דור ימיני, עמית דרי, מילואימניקים בחזית, תודה רבה לכם ותעשו חיים. ביי. תודה רבה. ביי. כן, טוב, אתה, מתי אתה מסתדר על איזה טיסה? אני בואו, קודם נסתדר על המשבצת הזאת של ריקלין, ניקח לו אותה. חייבים לחטוף לו אותה, האמת שזה כיף. זה פה בהבימה. ריקלין, קח את הזמן. באמת, אנחנו אומרים לך, קח את הזמן. אנחנו מסתדרים, הכל בסדר, נצא להפסקה קצרה, נחזור, תשארו איתנו. איזה כיף, חזרנו, כמו שאנחנו קוראים לתוכנית היום, פתחי וזימרי משתלטים לריקלין על המשבצת. ומציעים הצעה נמוכה יותר כדי לקחת את התפקיד. כלכלית, כאילו כלכלית, נכון. באמת אנחנו נסתדר שנייה על אותו סכום של ריקלין. נכון. פתחי, ככה בין השורות, בין כל הכותרות, חיסונים בלגן, שמעת לו איזה פרט קטן על משהו שקרה היום, מה? משהו שיעניין אותך לדעתי. אותי. בגץ, אתה מכיר את הסדר הניגודים ש... ניגוד העניינים. ניגוד העניינים שהכינה דינה זילבר בעצם בשליחות מנדלבליט לנתניהו. כן. כן. בגץ, הוא היום שואל למה לא להרחיב בכלל את הסדר ניגוד העניינים הזה, שגם אמיר אוחנה, שר, זאת אומרת, שגם אמיר אוחנה לא יוכל לעסוק במינויים, בוא נגיד, ועל זה... אפשר לסגור את המדינה. כן, אפשר לסגור את המדינה, על זה ועל עוד נושא נדבר עם דוקטור רפי ביטון, מכללת ספיר, ערב טוב. ערב טוב. נו, מה הבעיה שלך? אומרים שאוחנה הוא שלוחו של נתניהו, ולכן אסור לו לעסוק בשום דבר שקשור למינויים. כן, טוב, אני חושב שההרחבה הזו היא לא רק הרחבה מופרכת ולא מבוססת על הדין הקיים, היא גם לא עושה שכל. צריך לזכור על מה אנחנו מדברים פה. לא רק שאוחנה, שר אוחנה לא נמצא בניגוד עניינים, למעשה, אם חושבים לעומק, גם ראש הממשלה עצמו לא נמצא בניגוד עניינים של מינוי שופטים ומפכ"ל משטרה. גם לפי חוות הדעת של דינה זילבר עצמה, לפי ההסדר עצמו, אנחנו מדברים על מינויים של אנשים שהם עצמאים לגמרי אחרי שממנים אותם. כלומר, על פי דין בעצם ראש הממשלה לא יכול להשפיע עליהם. לא רק זה, גם יש ראש ממשלה שעומד כרגע לדין, זאת אומרת, זה כבר לא רלוונטי להחלטה, יוגש כתב אישום, לא יוגש כתב אישום, מה גם שזה זועק לשמיים, שמנדלבליט עצמו לא נמצא בניגוד עניינים בכל התחומים האלה, ולא מסיר את המעורבות שלו, זה פשוט, הדמוקרטיה נחטפת פה. מה צריכה להיות תשובת המדינה לכזאת בקשה של בגץ? אתה אומר תשובת המדינה, כאילו שיש זהות בין תשובת המדינה לתשובת ראש הממשלה. אבל אנחנו נמצאים במצב שבו בעצם המדינה שהיא הראש הממשלה, שהוא מקבל את העתירות נגדו ואת הצווים נגדו, צריך לנמק אותם. שבעצם עורך הדין הטבעי שלו הוא היועץ המשפטי לממשלה. אבל היועץ המשפטי לממשלה מתייצב בעתירות האלה ומביע את העמדה שאומרת צריך לקבל את העתירות. והוא גם לא יכול להביא ייעוץ פרטי משלו, כי גם לזה מנדלבליט לא מסכים. במקרה הזה, להבדיל ממה שהוא עשה בעניין של השר אוחנה, באותה עתירה בעניין רישוי כלי נשק, אז פה הוא איכשהו מרשה שהעורך דין רבילו ייצג את ראש הממשלה, וזה מין ייצוג רפשק כזה. זאת אומרת, ראש הממשלה בעצם נמצא בנחיתות במידה מסוימת בדיון הזה. אבל השאלה יותר אבל חשובה... על איזה בסיס זה יושב באמת שהוא יכול להגיד, זאת אומרת שבגץ אומר, נרחיב את זה גם לשר לביטחון פנים, על הבסיס שאנחנו יודעים ש... לא יודע מה, שהשר לביטחון פנים עומד לצידו של בנימין נתניהו, אבל זה לא בסיס משפטי. בגץ עוד לא קבע. על פי זה אפשר לפסול את אסנת מרגה מהוועדה לבחירת שופטים. אז הסדר ניגוד העניינים מתייחס גם לדברים האלה. אבל צריך להגיד, בגץ עוד לא קבע את זה. הוא עוד לא קבע שהשר אוחנה כפוף להסדר ניגוד העניינים הזה. אלא הוא מבקש מראש הממשלה, אם תרצה סוג של עזרה, בוא ותסביר לנו למה שלא נעשה את זה, למה שלא נקבע את זה. זה תקדימי, נכון? בכל ההיסטוריה של מדינת ישראל אין באמת כזאת דוגמה שאפילו שרים בכירים שמגיעים, ואתה יודע, התמנו בדמוקרטיה. טוב, אין לך את הדוגמה של ראש ממשלה נאשם. כתבי אישום, נכון, אין בעיה. אבל זה ההבדל. אני רוצה אבל להספיק עוד נושא, רעיון מאוד מעניין שלך היום ברדיו, ואתה אומר בו, אם נתניהו יזוכה במשפטו, אתה יודע, מערכת המשפט בעצם, אני מסכר את מה שאתה אומר, תקן אותי מיד, צריכה להתפרק ולהיבנות מחדש. כן, אז לא אמרתי שהיא צריכה. מה שאני אומר זה שאין ספק שמערכת המשפט
גם היא במידה מסוימת עומדת למשפט פה. כלומר, היועץ המשפטי לממשלה, שנוקט בצעד מאוד אגרסיבי של העמדה לדין, בעבירות מאוד מורחבות, על פי סיטואציות מאוד מאוד בעייתיות, כמו שראינו, גם בחקירה וגם במדיניות העמדה לדין, הוא מהמר במידה רבה על תוצאות המשפט הזה. הוא מושפע מתוצאות המשפט הזה. הציבור לא יקבל בשוויון נפש זיכוי שאומר צריך להמשיך כרגיל, לא לבדוק שום דבר. איזה חלק בציבור לא יקבל בשוויון נפש? אני חושב שבעוד כמה... לא אני אומר את זה. אני חושב שזיכוי כזה בעוד כמה שנים זה יהיה מים מתחת לגשר. האנשים האלה לא ישלמו שום מחיר, באמת. אנחנו רואים באיזה קלות גם תקשורת חוברת למערכת משפט, ובעצם ממסגרת ומייצרת איזשהו נרטיב. זה לא יקרה בזיכוי של עוד כמה שנים, אנחנו חיים בסרט. היום הם עושים מה שהם רוצים. מה שאתה אומר בעצם, אין סיכוי לנתניהו במשפט הזה, כי מי ירצה לגרום למערכת שהוא חלק בכיר ממנה להתפרק או להצטרך רוויזיה. אני לא אומר שאין לו סיכוי, ואני לא אומר שאנשים צריכים לשאת במחיר אם הוא יזוכה. בעולם נורמלי, אגב, כשאדם מזוכה, זה דבר להיות, צריך להיות אירוע טוב, זה לא צריך להיות אירוע רע. זאת אומרת, אנשים לא צריכים לשלם מחיר על זה. אתה מדבר על פירוק מערכת המשפט, אני אומר... אני לא אומר פירוק מערכת המשפט בכלל. אגב, אני חושב ש... תיקונים משמעותיים. אנשים שמתפוצצים ברחובות, בארצות הברית, וצועקים, בוא נפרק את המשטרה, הם אנשים מזוהים, אני בכלל לא בכיוון הזה. אוקיי. אני רוצה מערכת משפט חזקה וטובה. אני אומר שהיא צריכה להיבנות בפורמט יעיל יותר, מרוסן יותר, צודק יותר, לגמרי לא פירוק מערכת המשפט. לא, אני מבין, אני אחדד את זה, אתה לא קורא, אבל אני אומר, הערכה שלך, שזה מה שיקרה כמה שנים, בעוד כמה שנים, לדעתי, היא קצת, נקרא לזה, מין פנטזיה של כולנו שזה יקרה. אני פשוט חושב שזה משהו שיתפוס כותרות יום-יומיים, ויעברו הלאה, אף אחד לא... אני לא דיברתי על מה שיקרה. אני דיברתי בעצם... אתה הסכמת עם רות גביזון, אוקיי, שאמרה שאין סיכוי שנתניהו יקבל משפט צדק. זה מה שאמרת בעצם. היא אמרה את זה בצורה יותר עדינה, ואני אומר את זה כמוה. היא אומרת שיש לה חשש שנתניהו לא יכול לקבל משפט הוגן. היא לא קובעת שלא יהיה לו משפט הוגן. היא לא יכולה לקבוע. אני גם לא אומר שלא יהיה לו משפט הוגן. מה אתה אומר? אני רק אומר שהידיעה של שופטים... תראה, הנשיאה נאור לשעבר אמרה שהיועץ המשפטי לממשלה גם עומד למשפט במשפט הזה. כן. התודעה של אבל שופט... אהרון ברק אמר, הוא לא יחזב אותנו, זה גם אל תשכח. כן, הבנתי. הוא דיבר עליו, לא על השופטים. התודעה של שופט שהוא זה שבעצם... התודעה של שופט שיש משמעויות מבחינת המערכת לזיכוי... תשפיע על... בעיניי משפיעה לרעה על היכולת לקבל משפט צדק. כן, גם צריך לזכור, זימרי, יש מאוד... גם בתיק 1000 להאשים בהפרת אמונים, אני חושב שזה יהיה מאוד מאוד קל לשופט. זאת אומרת, וזה יהיה המסגור של התוצאה, יגידו, הנה... פתחי תמיד חושב שיצאו עם איזה משהו קל כדי לא להוציא משהו מוחלט. 4,000 לדעתי יקרוס, 2,000 יקרוס, ו-1,000 יהיה בהפרת אמונים, ויגידו, הנה השם, נאשם בבית משפט. אני לגמרי גוזר על עצמי מה שאני מצפה מהשופטים. אני אומר שבוא נמתין, נראה איך המשפט הזה מתפתח, ואז נכריע, לאחריה מראש יהיה בדיוק כמו... דוקטור רפי ביטון, מכללת ספיר, תודה רבה לך. תודה רבה שהגעתי. תודה לכם. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, במהלכה נחשוב על עוד דרכים להשתלט על המשבצת של ריקלין באופן קבוע. אני מבטיח גם להביא ג'קט במקרה שזה יקרה. אוקיי. יוצא להפסקה קצרה, כבר חוזרים. חזרנו מכיכר הבימה, היום רק ושוט, פתחי וזימרי, תופסים לריקלין את המקום. אתה שמעת שדונלד טראמפ הוא שקל לארגן איזה תקיפונת באיראן לקראת סיום, מה שנקרא מתנת סיום. כן, מתנה עם הרבה פירוטכניקה, הורידו אותו מזה די מהר, לא יודע כמה זה נכון. אפשר לשכוח מזה לכמה שנים טובות. בוא ננסה לברר עם... פרופסור יאל זיסר, מזרחן, אוניברסיטת תל אביב. הוא איתנו? הוא איתנו? זיסר? כן, כן, איתכם. ערב טוב. ערב טוב. תגיד, האיראנים, הם חוגגים במזרח התיכון עכשיו, אחרי שהם יודעים שיש להם שקט לארבע שנים לפחות? רואים קצת הרגשה של נינוחות בסוריה, אצל חיזבאללה בלבנון, גם איראן, הרבה ציפיות ממשטר ביידן, הימים הקשים חלפו, עדיין לא, יש עוד חודשיים לטראמפ, הוא יכול להפתיע, אבל האיראנים פה מסתכלים מעלה אל תקופת ביידן, אפילו הפלסטינים, אם אתם ראיתם את הדיווחים מהשעות האחרונות, מה שנקרא ציר הרשע, וטוב לו.
כמה באמת הידיעה הזאת על תקיפה אופציונלית של ארצות הברית באיראן הייתה נכונה, או שזה מחשבה שעוברת בראש? אולי ישראל עומדת מאחורי יוזמה כזאת? לא, אני בהחלט מייחס לחשיבות, כי מדובר על כך שטראמפ, תראו, טראמפ, מה שמאפיין את תקופת כהונתו בניגוד לשמונה שנות אובמה, זה מעשים. הוא חיסל את קאסם סולימני, וחיסול אחד השיג את איראן אחורה שנות דור. כל הפרויקט שלה בעצם בכלל מקל הגלגלים. הוא עיקה בבשאר אל-אסד פעמיים. כלומר, זה בן אדם שעושה, זה בן אדם שמבין את המשמעות של המעשים שלו, הוא גם הצליח, אז רק מתבקש לסגור את הסיפור שמבחינת טראמפ וידידה של ארצות הברית במזרח התיכון, היה סיפור של הצלחה, 4 שנים טובות לידידים של איראן במזרח התיכון. לסיום, בקצרה, אתה רואה איזשהו סיכוי שטראמפ אכן ילך על זה בחודשיים הקרובים, או שזה פנטזיה רחוקה? לא, אני חושב, קודם כל, אם האיראנים ושותפיהם לא ייזהרו, הם יגלו נשיא, שעד הרגע האחרון הוא נשיא, ויגיב להתגרויות, אבל אני לא שולל אפשרות, אני לא יודע התקפה על איראן ומלחמה, אבל דברים נקודתיים שהם מאוד מאוד כואבים, אני הייתי מציע לשאר אל-אסד, לחסן נסראללה, לכל החבורה הזאת, למחליפו של קאסם סולימני, שיתרצו לבונקר בחודשיים הקרובים, יתר פתחות. פרופסור אייל זיסר, אוניברסיטת תל אביב, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. כן, ונעבור לקצת כלכלה. היו הרבה תחזיות, אני מניח שראית אותם, על דירוג האשראי של ישראל שהולך היו לצנוח. היו תחזיות, היו פוליטיקאים שכבר הכריזו שדירוג האשראי של ישראל ירד בטוח, ועוד פעם הקינו את התחזיות, S&P משאירה את התחזית על AA מינוס, אם אני לא טועה, וזה הישג לכלכלה הישראלית. זה קצת עצוב לחגוג את זה, כי כל כך הרבה אנשים באמת מאבדים את העסקים שלהם, אבל בהיבט הזה של ביטחון כלכלי של למדינה, זה כן הישג חשוב. כן, ארץ צדוק, פרשן הכלכלי, בוא תסביר לנו מה המשמעות לאדם הקטן. קודם כל, המשמעות היא שהריביות שמדינת ישראל תגייס בהם כסף יישארו נמוכות, לא יגדלו וכולי. זה נכון שלרוב המדינות לא שינו את דירוג האשראי, למקצת מהן כן שינו לרעה, ושינו תחזיות גם לרעה. מדינות חשובות, כמו בריטניה, מדינות... נכון, אבל מעבר לזה, תראו, יש פה מגמה של השחרת כלכלת ישראל, והיא מגמה שאני כל כך כועס עליה. תראה, פרוסם אתמול, נתון, פרוסם הרבה נתונים. המצב לא כזה גרוע, אתה אומר לי, כי אתה יודע, מצד אחד אתה שומע בעלי עסקים. כן. אתה יודע, אתה שומע אנשי שווקים, אתה רואה תמונות, נכון, שמעלים נפתלי בנט ואילת שקד על בתי תמחוי. כן. אז איפה האמת? המצב לא טוב, אבל יש קורונה. אתם יודעים, יש משבר קורונה. עכשיו, בואו נסתכל רגע על כלכלת המקרו של מדינת ישראל, כי כדי להבין מה קורה פה באמת, צריך, אין מה לעשות, צריך לנקות את כל הרעשים המאוד מאוד כואבים, הקטנים האלה, שהם גדולים לכל אחד ואחד. אבל כדי להבין מה קורה עם הכלכלה, ואם אנחנו עושים טוב, הרי אי אפשר לבוא ולתת הרבה כסף לכולם. זה לא עובד. צריך לעשות משהו עם זה. עכשיו, כשאתה מסתכל, למשל, על נתונים שפורסמו אתמול, נדמה לי, כמה הצמיחה ברבעון השלישי הייתה גרועה יחסית לרבעון השלישי שנה שעברה. מדינת ישראל ודרום קוריאה הכי טובות בעולם. דרום קוריאה 1.3% פחות, ישראל 1.4%. עכשיו, זה הולך, ארצות הברית יותר מכפול מאיתנו, 2.9%. שוודיה, שפתחה הכל ועשתה הכל, וכאילו הכלכלה שאמורה להיות יותר טובה, 4.1%. ספרד, 8.7%. עכשיו, בא למשל הכתב הכלכלי של התאגיד וכלכליסט ואומר, רגע, אבל נתניהו הראה את זה, אבל הוא לא הראה כמה צמחנו ברבעון השלישי, וצמחנו בערך בממוצע. אבל כמה ירדנו ברבעון השני? ירדנו הכי, בין הנמוכים ביותר, אז צמחנו ממקום הרבה יותר טוב. אנחנו מהטובים בעולם באמת בכלכלה, לא, יחסית אבל, בקורונה. אבל מתי אנחנו יורדים לרמת השטח, לרמת בעלי המסעדות, לרמת בעלי מכוני הכושר העצמאים? אי אפשר לדבר רק ברמת מדינה, וכמה, נכון, ובאיזה ריבית היא תיקח, נכון, את ההלוואות, אם זה לא יורד לאזרחים, זאת באמת צעקה אמיתית. אז בוא, אתה יודע, היום עלתה לי מחשבה לראש. אני הייתי מאלה שהעבירו ביקורת על ממשלת
ישראל, ובאמת כולם העבירו ביקורת על ממשלת ישראל, שהיא נותנת חל"ת ואבטלה עד יוני 2021, ובעצם אנשים לא רוצים לעבוד, כי הם מקבלים כסף עד 2021 בלי לעבוד עד יוני, למה שיעבדו? גם אני עברתי ביקורת, ואז אני היום חושב ואומר לעצמי, רגע, יש אנשים רעבים, יש אנשים שנזרקים מהבית, יש אנשים שבאמת, יש עלייה בהתאבדויות, בניסיונות ההתאבדות. אז אני אומר לעצמי, רגע, עם כל הכבוד לי ולביקורת שלי, הקטע הזה של לתת דמי אבטלה וחלט לכולם, מציל אנשים מרעב, מציל אנשים מלהיזרק מהבית. אז אולי התועלת שבזה גבוהה הרבה יותר מאנשים שלא מחפשים עכשיו עבודה ויחפשו עוד חודשיים שלוש עבודה. אתה יודע, צריך לקחת את הכל. בסופו של דבר, לסיום, כן. כשאתה מסתכל, האם הממשלה עובדת נכון או לא, כי אנחנו לא קיבוץ שנותנים לכולם הכל אותו דבר. האם היא עובדת נכון או לא, אתה מסתכל על הפרמטרים הכלכליים יחסית לעולם, אנחנו מהטובים בעולם. כמה שינסו בתקשורת להשחיר את זה, זה לא נכון. סתכלו על הנתונים בצורה ריאלית והוגנת. הכלכלה שלנו מתמודדת בקורונה מהטובות בעולם. עם כל הכאב והצער, על אלה שנפגעים באמת וצריך לעזור להם. ארץ צדוק, תודה רבה לך. תודה רבה. כן, טוב, אנחנו, יש לנו עוד כמה הפתעות קטנות. יש לנו כמה הפתעות שנספיק. איך אתה מסכם? אגב, איך זה להיות בצד פעם אחת? אני בצד, אבל רואים שהמרכז והעיקר והתוכן יושב על הכתפיים של זה. אז אם צריך רק אחד שיחליף את ריקלין, אני חושב שזה עם הז'קט. אין בעיה, כל אחד מאיתנו מוכן להחליף את ריקלין בתורו. אנחנו נצא להפסקה קצרה, עוד מעט נחזור עם דני אבדיה. דני אבדיה, השחקן הישראלי הבא ב-NBA. הוא לא יהיה פה, אבל נדבר עליו קצת, כבר חוזרים. חזרנו, כן, בוא נסיים בקצת פאן. עוד מסיימים, עבר מהר. כן, עבר מהר, אבל עבר יותר טוב מבדרך כלל. נכון. נכון? זאת אומרת, אפילו ריקלין שלח שהיה יותר טוב מבדרך כלל. נכון. נכון? טוב, יאללה, בוא נדבר דראפט NBA. מתי זה קורה בכלל? זה הלילה? זה קורה ביום רביעי בלילה, נכון? רן סורוקה איתנו פה, ערוץ הספורט, פרשן ערוץ הספורט, מה שלומך? בסדר, גם ממש. אנחנו מדברים על דני אבדיה, הכוכב הגדול. יש עוד שחקן, יש. ים מדר, כן, הוא גם שמה, אבל דני אבדיה זה הגליק הגדול, נכון? דני אבדיה זה הישראלי הראשון שהולך להיבחר מאוד גבוה בדראפט. תקשיב, אני ניסיתי לקרוא את כל הפרשנויות, באמת, ניסיתי לקרוא, עקבתי, רציתי להתכונן לתוכנית. יש כאלה שאומרים, מדובר בשחקן, שחקן מחליף. נחמד. כן, נחמד, וחלק אומרים, אחד שחקן חמישייה פותח ב-NBA. שחקן חמישייה, אני חושב שהוא יהיה גם וגם, אבל השאלה מתי. כלומר, כרגע, אם אתה לוקח את דני אבדיה כמו שהוא משחק כרגע, הוא לא ינצח את לברון ג'יימס. אם אתה לוקח, אבל בדראפט אתה אף פעם לא בוחר את השחקן שהבן אדם עכשיו בגיל 19. כי רוב השחקנים מגיעים לבשלות אחרי שהם מתפתחים, כשהם בגיל 25, 24, 26. ומבחינת הכישרון שיש לו כרגע, יש לו מספיק כישרון כדי להגיע למצב שבו הוא יהיה שחקן חמישי הפותח בקבוצה טובה. אז אין לנו, אז אנחנו לא, אנחנו בעצם מצפים שהוא יבחר באיזושהי קבוצה, אבל זה לא שנתעורר בלילה ונראה אותו פותח בלייקרס. אני יודע, זה שיקגו? מי יש? שיקגו? בלייקרס הוא לא יבחר, הוא לא יבחר, כי הלייקרס פשוט לא בוחרים בדראפט. אבל זה שיקגו, מינסוטה ועוד, כרגע מינסוטה כנראה לא תבחר אותו. אופציות הריאליות להרים בארצות הברית, אתה יודע, אני עכשיו חושב אלקטורים. פנסילבניה, יכולים לבחור אותו? פנסילבניה לא. זה יהיה כנראה, יש סיכוי שזה יהיה שיקגו, יש סיכוי שזה יהיה קליבלנד מקום חמישי, אטלנטה אולי מקום שישי, אולי אפילו ניו יורק מקום שמיני, וושינגטון צ'י, סן אנטוניו 11. הוא הולך להיות יותר גדול מעומרי קספי ב-NBA? קספי, הוא עשה קריירה של 10 שנים, רובה הוא עשה אותה כשחקן משלים, מה שנקרא שחקן שאתה יודע מה אתה מצפה ממנו, אתה נותן את הכדור שישמור, שיקלע שלושות. אבדיה מסוגל להרבה יותר מזה. הוא היום בתפקיד שבו הוא מקבל את הכדור על הצד מהרכז בדרך כלל, ואז הוא יכול גם למסור, הוא יכול לחדור, הוא יכול לתקוף את ההגנה, הוא יכול לפצח אותה במסירה, הוא בדיוק השחקן נסוג. הוא קצת פחות יכול לקלוע, הבנתי נכון, נכון? לא בפקח. זה נראה לי אקט חשוב במשחק הכדורסל. זה אקט די חשוב, ולכן מההבנה שלי. זה אקט די חשוב, ולכן הוא עבד עליו מאוד מאוד מאוד, וגם כשהתחדשה הליגה ביולי, ראינו אותו קולע באחוזים הרבה יותר טובים מה שהיו לפני כן. כלומר, אנשים שמסתכלים על שלוש שנים אחורה, ואומרים, אלה האחוזים שלו, אכן הוא לא יודע לקלוע. לא ניתן לי, הוא יותר גדול מקספי, אבל יהיה לדעתך. הוא צריך להיות יותר גדול מקספי. קספי בעצמו, קספי בעצמו אמר לאבדיה, אין מה להפיל את עצמו, מה אכפת לך? קספי בעצמו אמר לאבדיה שהוא יכעס עליו, שקספי יכעס על אבדיה אם הוא לא יהיה יותר גדול ממנו. אז תפילו את קספי. אם אתה צריך, לא לאמר, אבל אם אתה יכול לבחור איפה הוא צריך לשחק, איפה אתה רוצה לראות אותו, אני מבין ש... חוץ מהפועל חולון שאתה אוהד. אני מבין אבל ששעות שידור זה פקטור חשוב בעניין הזה, כי אתה רוצה לראות ב-12 משחק ולא ב-12.
בשלוש בבוקר, אבל איפה היית רוצה לראות אותו משחק? תראו, רוב המשחקים הם יהיו בין, רוב המשחקים, המשחקים המוקדמים מתחילים בשתיים לפנות בוקר והמאוחרים בחמש וחצי לפנות בוקר, אז תבחרו אם אתם רוצים ללכת לישון מאוחר. אוקיי, אז איזה קבוצה? גולדן סטייט תהיה מעולה עבורו, אם זה יקרה, סן אנטוניו תהיה מעולה עבורו, אם זה יקרה, שתיהן קצת יותר מדי מוקדם וקצת יותר מדי מאוחר כרגע בטווח. שיקגו לדעתי יכולה להיות טובה מאוד עבורו, אטלנטה לדעתי יכולה להיות טובה מאוד עבורו. הוא למיטב ידיעתי גם פחות או יותר מסתכל על הטווח הזה, גולדן סטייט, סן אנטוניו ושיקגו, ולמה? כי אלה קבוצות מנצחות, אלה קבוצות שהפילוסופיה שלהן זה לא עכשיו לבנות עוד כמה שנים. הוא שיחק במכבי תל אביב, הוא זכה באליפויות אירופה, זה שחקן שבא כדי לנצח. כן, ואין את הלחץ של חיפוש האשמה, הבאנו שחקן, לא הבאנו שחקן, קבוצות שרצות עם השחקן, עם שחקן ספסל כזה. בדיוק, הוא לא ייבחר כמושיע, צריך לזכור, הוא שחקן מעולה, אבל כרגע הוא לא הולך להיכנס כמי שיקח את כל הזריקות האחרונות והמחריות. ותמיד שמדברים על דראפט, צריך להזכיר שמייקל ג'ורדן נבחר שלישי, נכון? מייקל ג'ורדן נבחר שלישי. אין לי מושג בכדורסל, אני לא יודע איך שרדתי את הדבר הזה, בטח דיברתי הרבה שטויות. רן סורוקה, תודה רבה לך, מעניין מאוד. מחר בלילה, נכון? מחר בין 3-8 או 7 או 2. תודיעו לנו בבוקר. באמצע הלילה, נעיר אתכם בבוקר, נודיע לכם. קשר בבוקר, תגיד מה קרה. בסמס. תודה. כן. יש לנו עוד זמן. גילית המון הבנה ב-NBA, נועם פתחי. ממש, ממש, חשבתי שאני אדבר עם סימי ריגר לרגע. בכדורגל ישראלי, בכדורגל ישראלי אני לא יודע לבחור קבוצה, אתה רוצה שאני אדבר על NBA? טוב, אנחנו עוד מעט מסיימים, איך אתה מסכם את ההופעה שלך? לדעתי, ציונים ממוצעים כאלה, גם בהגשה, גם בהבנת האוריינטציה התקשורתית. נחמד, עברנו ערב, היה נחמד. ריקלין לא צריך לחשוש. אני חושב שהוא צריך לחשוב. אבל בוא נגיד שבקרוב אנחנו, התכונית רדיו שלנו מתחילה בערוץ 20, תשודר בטלוויזיה של ערוץ 20. כל בוקר, כל בוקר. כן, התכונית שלנו בגלי ישראל ורדיו דרום. וזה ניוז כיפי לגמרי. תצטרך קצת להוריד במשקל. ששם אתה אומר לי שאני צריך להוריד במשקל, באמת, זאת אומרת, מה השלב הבא? תראה, אתה יודע להכניס שתי קרסות? אמנון אברמוביץ' מדבר על פוזיציה? אתה יודע להכניס שתי קרסות? בוא נעשה מבחן. אני עוד אין לי שתי קרסות להכניס, יש לי אחת מכובדת. לא, אבל יהיה כיפי. כן, נהיה כל בוקר גם לערוץ 20. יהיה כיף, זה בישיבה נוחה, זה כזה רדיו, אין הרבה ציפיות. מתאים לי. ואפשר לבוא בקפקפים, לא כמו... תגיד, אתה לא, רציתי לשאול אותך, אתה לא קצת נעלב שאף תל אביבי, שמאלני, לא הגיע לשידור, לא התאמת, לא זרק הערה, אתה מבין כמה אתה שולי? שמע, אני לשמחתי, אני לשמחתי, כשהנחיתי את הפטריוטים פעם אחת, הגיעה הפריצה לשידור הראשונה, זאת אומרת, אני חוויתי את זה, אני ידעתי אהבה, אתה ניהלת את האירוע, אני ידעתי אהבה, אתה היית מבצעית, ניהלת את האירוע. אתה לעומת זאת לא מעורר זעם, איך אתה מסביר את זה? אני גם לא מעורר זעם ולא מעורר עניין. אז אם שמאלני רוצה לבזבז את החצי שעה שלו, לבוא לפה לצעוק עליי, זו בחירה שלו, אבל תראה, זה לא קרה. כן, זה פשוט מדהים. אנחנו כל כך לא משמעותיים, שהגיע שמאלני וחיבק אותנו, והדביק לנו לך על הגב. נכון, כי הוא חשב שאנחנו תוכנית הבוקר של מצלם. כן, אני אגיד לך, האמת ש... נחמד לשדר מפה, אני רואה פה המון שלטי לך על הבניינים ברחוב הכי יקר בתל אביב אולי. כן, לא יודע על מי הם מדברים. אני מסכם את זה ככיף גדול. תקשיב, אני חושב שמי שהכי צריך להיות שמח מהזה זה בועז גולן ואריאל סגל. אין הרמה להנחתה, אין הרמה לתוכנית יותר טובה מאשר, אתה יודע, צמד בינוניים שמרימים לך ואז כולם אומרים יאללה יאללה שכבר יגיעו. כן, האמת שאם נפנה אליהם עוד שנייה, זה יראה כאילו אנחנו פונים אל העתיד שלנו, נכון? יראה קצת איך אנחנו נהיה בעוד 20 שנה, אז אנחנו יכולים לפנות אליהם? יש פה כאילו... ארל ובועז, ערב טוב. מצוין, תגיד לי מה זהו עכשיו, זה גילנות? אתם מפלים אותנו, מעליבים אותם על רקע העובדה שאנחנו סקנים קקרים? פירסט טו טייק מנהטן, אתה יודע קודם משתלטים על ריקלין, אחר כך עלינו? אני בחור צעיר מאוד, מה קורה לך? אני יותר נמרץ ממך. זה נראה כאילו, באמת אני אומר לך, הפריים הזה נראה כאילו באמת 1980 ו-2000, אוקיי? אני מפרגן לכם, אתם נראים יותר מתקדמים מאיתנו, אבל אני חוזר את זה לפייסבוק. אחי, הם שנתיים יותר גדולים ממני, אתה לא יכול לדבר עליהם ככה. תסתכלו על השלט שם מעליכם, לך, לך. לך, כאילו, תסתכלו מעל. יאללה, חברים, תודה רבה על העבודה שלכם.